מה זה בית חכם והאם אתם צריכים כזה? בית חכם הוא בעצם חיבור של התריסים, האורות, המזגנים, מכשירי הבידור ותקני האבטחה לאינטרנט. מה שמאפשר להגדיר להם מה לעשות אוטומטית. כשמוסיפים לזה גם שליטה קולית, דרך רמקולים חכמים למשל, אפשר פשוט להיכנס הביתה, להגיד "אני אם הום", והבית ידליק את האורות, יפתח את הטלוויזיה עם הפרק החדש של משחקי הכס, יסגור את התריסים וישים מים לקפה. אפשר גם ללמד את הבית מה לעשות לפי המיקום שלכם, כך שאת כל זה הוא יעשה כשאתם מתקרבים. בית חכם הוא לא המצאה חדשה, עוד בשנות ה-90 היו התקנים כאלה שפשוט תלו המון כסף, והצריכו חפירה בקירות ותכנון מיוחד. היום אפשר לעשות את זה פשוט עם חיבור של שקעים מיוחדים, שיכולים להפוך גם את הבית הישן של סבתא לבית חכם דוקטור. לא סתם אמרתי דוקטור, בעתיד יהיו לבתים חכמים גם חיישנים שידעו לספק לנו מידע בריאותי, למשל להזהיר אותנו כשפתאום לילד יש חום, או כשהכלב מפסיק לאכול. פלטפורמות ההפעלה הקולית, כמו אלקסה של אמזון ברמקולי סדרת אקו, גוגל אסיסטנט שבסדרת רמקולי גוגל הום, או סירי שיושבת בהומפוד של אפל, יכולות לשדרג מאוד את החוויה. אבל נכון להיום, אף אחת מהן לא מדברת עברית. אבל עדיין אפשר לארגן בית חכם גם בארץ הקודש. לבזק יש מערכת בשם בי הום, שאפשר לחבר אליה מזגנים, תריסים, אזעקות, נורות, התדוד ועוד, ואז לשלוט בהם בקלות באפליקציה. נעבור לשאלת השאלות. מה נותן לכם בית חכם? התשובה הקצרה היא נוחות. זה לא שתחסכו זמן בהפעלה של נורות ותריסים, אבל כשהכל אוטומטי ומכוון להרגלים שלכם, אפשר לחסוך בחשמל. ובנוסף, מערכת שכוללת מצלמות יכולה לאפשר לכם לדבר עם אנשים מהבית, לדעת מתי הילד חזר מהמסיבה ועוד. בית חכם זה עניין שתופס תאוצה, ופיתוחים חדשים בתחום צצים כל הזמן. לכן שווה להתחבר לרעיון, ולראות כמה הוא משדרג את החיים הדיגיטליים שלכם.